תודה רבה לשירה ולאורי על ההזמנה לדבר. תודה לך שזה היה ככה ברגע האחרון והסכמת, אנחנו ממש מעריכים את זה. בשמחה, באהבה. אז באמת הנושא שנתתם לי היה תריקפת משנה חיים. אילו יכולתי, הייתי קורא לזה, הנה פתחתי חלון למילות שירותיו, שירו של נתן זך. חלון אגב כמובן יכול להיות גם דלת או שער, לא משנה, אבל גם תריקפת משנה חיים זה שם מצוין. אני כמובן אדבר גם קצת על הרקע של CF, בואו נתחיל, זה דברים שגם קצת כמו שהשינג הזכיר כרגע, וקצת דברים שבטח כולכם מכירים, אבל אני רוצה בכוונה לדייק, כי יש משמעות מבחינת התרופות והגנטיקה. אז CF היא מחלה גנטית, מדובר במוטציה, איזשהו פגם בחלבון, איזשהו רכיב בגוף, שהתפקיד שלו הוא תעלת כלור. במידה והתעלה הזאת לא עובדת, יש לנו תחלואה רב-מערכתית בכל הגוף, בעיקר אבל בריאות ובמערכת העיכול. בעולם יש כ-80 אלף חולי CF, רק בארצות הברית יש כ-30 אלף, ובישראל יש כ-700 חולי CF. אם אני כמובן מזכיר את העולם, אז אני גם מיד מראה פה את המפה הזאת, שאפשר בא לראות שבאזורים שונים בעולם יש מוטציות שהן יותר שכיחות, לכל ארץ, לכל מוצא, לכל עם, יש איזשהן קבוצות של מוטציות שמתאימות לו יותר, ויש המון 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 מוטציות שונות, יש מאוד נפוצות, הכי נפוצה בעולם היא הדלטה F508, 70% בערך מחולי ה-CF בעולם נושאים את המוטציה הזאת. בישראל רק כ-25% מהחולים נושאים עותק אחד, תכף נדבר מה זה, של המוטציה הזאת. בישראל יש מוטציות אחרות שהן קצת פחות נפוצות בעולם, למשל W1282X, שאני מניח שחלקכם מכירים, בעיקר נפוצה בקרב יהודים אשכנזים, ועוד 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 מוטציות שהולכות ונהיות פחות ופחות שכיחות. חשוב לזכור ולהבין שחולה אחד יכול לשאת מוטציה אחת ועוד אחת, כלומר לא בהכרח יהיה לך רק דלתא F, אלא יכול להיות שיהיה לך שני פגמים שונים, ובואו נסביר בדיוק למה אני מתכוון. בגוף שלנו, כמעט בכל התאים שלנו, בתוך הגוף יש DNA. DNA הוא איזה סליל ארוך כזה, שזה רצף של אותיות, שהאותיות האלה בעצם הם קודים, הם הוראות לבנייה של מערכות שונות בגוף, של כל דבר בגוף, הוראות בנייה. ה-DNA הזה מחולק למקטעים שונים, וכל מקטע כזה נקרא גן. יש בערך 20 אלף גנים שונים ככה לאורך ה-DNA שלנו, וכל גן כזה מקודד לבנייה של איזשהו רכיב אחד ספציפי בגוף. ה-DNA, כל הסליל הארוך הזה שמור באיזה 23 ככה מאגרים שונים, זה נקרא כרומוזומים, ולכל כרומוזום יש שני עותקים, מין בקרה כפולה כזאת. כלומר, לכל גן בגוף בעצם יש שני עותקים, אנחנו קוראים לזה אלרים, יש שני עותקים לכל כרומוזום. עכשיו, אם אדם יש לו שני עותקים תקינים של איזשהו חלבון, של איזשהו הוראה של משהו, אם יש לו שני עותקים תקינים מבחינת הגנטיקה, אז הוא יהיה אדם תקין, בריא. אם יש שני עותקים פגומים, אז הוא יבטא את המחלה. אם יש עותק אחד שהוא תקין ועותק אחד שהוא פגום, אנחנו קוראים לזה נשא, הוא נושא עותק אחד פגום. ברוב המקרים הוא יהיה בריא, אבל זה גם תלוי בדיוק בסוג המוטציה, אם זה מוטציה דומיננטית, רצסיבית, אני מיד אזכיר את זה. CF למשל היא מחלה רצסיבית, כלומר כל אחד מההורים שלנו, של חולי ה-CF, כל אחד מההורים נושא עותק אחד תקין ועותק אחד פגום. ההורה כאן למשל, אתם רואים את העכבר שלי אגב? שירה, אני לא יודע. האבא כאן משמאל הוא נושא עותק אחד תקין ועותק אחד פגום, אבל הוא אדם בריא, הוא לא מבטא את המחלה, כי יש לו עותק תקין, החלבון בנוי כמו שצריך, יש הוראות לבנייה. גם האמא יש לה עותק אחד תקין, עותק אחד חולה, והיא רק נשאית, היא אישה בריאה. כאשר נולדים ילדים, לכל ילד יש סיכוי לקבל את מהאבא יכול לתת את האלל הזה או את האלל הזה, גם האמא יכולה לתת או את זה או את זה. כלומר, אם הילדה הזאת למשל במקרה ירשה את שני העותקים התקינים, היא תהיה בריאה לגמרי. אם יש ילד או ילדה שיקבלו עותק אחד תקין ועותק אחד עם פגם, עדיין הם יהיו בריאים, כי יש להם עותק אחד תקין, הוראות תקינות איך לבנות את החלבון. ואם במקרה ילד אחד מקבל את שני העותקים הפגומים בזמן היצירה של העובר, אז הוא יהיה חולה.
הסיכוי הוא 1 ל-4, 25%. מי שיש לו שני עותקים פגומים הוא חולה. עכשיו, מה זה, מה בעצם יורשים, מה, על מה אנחנו מדברים כל הזמן? אנחנו מדברים על איזשהו, על הגן שמקודד איזושהי תעלה, גן שנקרא CFTR, שכמו שכבר הזכרנו, הוא בעצם איזשהו חלבון, איזושהי תעלה שיושבת על, על כל תאי הגוף שלנו, זה איזושהי ממברנה של תא. הנה הדבר המוזר הזה, זה החלבון, זאת התעלה, תעלת ה-CFTR, שמעבירה כלור מצד לצד, היא נמצאת בעיקר בריאות ובלבלה ובלוטות הזיעה, ושוב, כמעט בכל האיברים בגוף, היא מעבירה כלור מצד לצד, ויחד עם הכלור זזים גם מים. עכשיו, אם במחלת CF יש מוטציה בגן שמקודד לחלבון הזה, ויש לך שני עותקים כאלה, כי זו מחלה רצסיבית, אז אם יש לך שני עותקים פגומים, החלבון שייווצר יהיה לא תקין, ואז תהיה בעיה בהעברת של מים ממקום למקום, תהיה גם בעיה קצת במלחים. אתם מכירים את זה שהיות שאין מים מספיק, דרכי הנשימה להיכן נהיית יבשה ושמיכה, עליה מתיישבים קצת חיידקים, נוצר זיהום, יש דלקת מקומית, הלבלב, שוב, הצינורות הקטנים שבתוכו, שגם יש שם את ה-CFTR, אם הוא פגום, הצינורות הקטנים האלה ככה נחסמים, ויש פגיעה בהפרשה של אנזימי עיכול, ולפעמים גם יכולה להיות פגיעה בהפרשה של אינסולין בהמשך. בלוטות הזיעה, לאור שלנו, יש איזושהי בעיה לספוג את המלחים, ולכן הזיעה היא מלוכה, ויש גם סכנה להתייבשות, כמו שהוזכר כאן מקודם. ככה נראה חלבון CFTR תקין, שוב, עובר כלור מצד לצד, יחד איתו מים, וככה נראית תעלת CFTR פגומה, שמעליה ברגע שלא יוצא כלור, ולא יוצא מים, נוצרת ליחה יבישה ושמיכה. ואיך זה יבוא לידי ביטוי מבחינה קלינית? אז זיעה מלוכה, אני מניח שחלקכם מכירים סיפורים כאלה של אמא נשקה אותי והייתי מלוח על האור, זיעה מלוכה הוא אחד הביטויים המוכרים, שיעול ליחתי קבוע, זיהומים ריאתיים, תדירים, חוזרים, החמרות, חיידקים בדרכי הנשימה שדורשים טיפול אנטיביוטי, תיאבון ירוד, היות שמערכת העיכול גם מעורבת, אז התיאבון הוא ירוד, ואנחנו לא מצליחים לספוג טוב אוכל, אז יש לנו גם חוסר עלייה במשקל, הצועה היא, יש עצירות לפעמים, הצועה היא שומנית, היא לא מספיק ככה, אין ספיגה טובה של שומן, CFTR קיים גם בסינוסים, אז כמו שהריאות ככה לא מעובררות טוב, ויש הפרשה, גם בסינוסים יש את ההפרשות האלה, פוליפים באף, וגם מערכת הרבייה, גם הגברית וגם הנשית יכולות להיות מעורבות, ועוד ועוד, יש עוד ביטויים למחלה. אני רוצה עוד טיפה רק להזכיר על הבנייה של חלבון ה-CFTR הזה, של התעלה הזאת. אנחנו היום בעידן של קורונה, כולם כבר יודעים מה זה DNA ו-RNA, אבל אני ככה אזכיר את זה. אז אמרנו שכל המידע הגנטי, כל ההוראות שלנו שמורים בתוך סליל ארוך כזה, בתוך ה-DNA. כשמתחילים לבנות משהו מה-DNA הזה, אז ה-DNA הזה מתורגם ל-RNA. בתוך הגרעין של התא. ה-RNA הזה ככה יוצא מהגרעין, ויש איזו מערכת של ריבוזומים ו-ER, לא משנה, שמתחילים לייצר חלבון, לבנות את החומר שהוא ההוראות, שעליו יש הוראות לבנייה. החלבון הזה מקופל בצורה נכונה, נשלח לממברנה של התא למעלה, הוא לא סתם יושב באמצע התא, הוא אמור להישלח לממברנה, ואם הוא תקין, אז יושב על הממברנה למעלה, יושב חלבון שהוא גם, שהוא מתפקד נכון, שהוא מגיב נכון להוראה במרכאות של להכניס כלור ולהעביר מים, ההולכה היא תקינה, זאת התעלה היא פתוחה כמו שצריך, וגם החלבון הזה הוא יושב טוב על הממברנה, הוא לא ככה מתפרק בקלות. אז אלה השלבים של יצירת החלבון, מה שנקרא CFTR, ולאורך כל אחד מהשלבים האלה יכולות להיות תקלות, יכולים להיות באגים, אז יכול להיות שה-RNA ככה לא יקודד כמו שצריך, והחלבון לא יתקפל כמו שצריך, והוא לא ישלח טוב לממברנה, או שהוא יגיע לממברנה והוא יהיה ככה לא כל כך יגיב טוב, או שהוא לא יפתח טוב. כל אחת מהבעיות האלה קיימת, וכל קבוצה כזאת של שונה של פגמים, אנחנו קוראים לזה קלאס, איזושהי קבוצה של מוטציות, מיד נרחיב על זה. אני מגדיל כאן חלק קטן שהיא של איזשהו סימפון, של איזשהו צינור של דרכי הנשימה, כל הוורודים פה למטה זה תאים שיושבים לאורך כל הצינורות של דרכי הנשימה, מעליהם יש איזה מין ריסים קטנים כאלה שככה עוזרים לפנות הפרשות, ומעליהם יש הפרשה ליחתית, זה מצב תקין, זה באדם
שה-CFTR עובד כמו שצריך, קצת הפרשה ליחתית, והרבה מים והכל טוב. במידה, וכמובן כאן אני, בהגדלה יש כאן ה-CFTR פה מעביר כלור החוצה, יחד איתו יש מים, והנה יש כאן מים וריסים שזזים, והליכה, המוקוסיליארי קלירנס, הפינוי של הליכה הוא נוח ותקין. אבל ברגע שה-CFTR, ברגע שהתעלה לא עובדת, או כלור לא יוצא החוצה, אז גם מים לא יוצאים החוצה, ואפילו נספג אקסטרה, נטרן קצת, כל המלחים קצת מתבלבלים, ואז במקום שיהיה לנו כאן שכבת מים יפה, יש לנו פשוט כמות גדולה של ליכה, סמיכה ויבשה שלא זזה טוב. זה המצב התקין אמרנו, חלבון מקודד ונשלח לממברנה. אני כאן כבר מראה קצת שמות של מוטציות שאולי חלקכם מכירים, קבוצות שונות של פגמים שונים לאורך שלבים שונים של הבנייה של החלבון, אם זה ממש התחלה שרק הוא מקודד ל-RNA ולא יוצא כלום, או קצת עולה ולא מקופל כמו שצריך, או שהוא מגיע לממברנה אבל הוא לא כל כך עובד טוב, או שהוא לא מגיב או לא נפתח מספיק טוב, יש כל מיני פגמים שונים שמחולקים לקלאסס, למוטציות. אני שוב מזכיר, הנה כאן זה הדלטה F508, זה אחת המוטציות הכי שכיחות, גם זו מוטציה שמיד נזכיר, ה-G551D, כאן נמצאת למשל המוטציה למטה, ה-W1282X וקלאס אחד למטה. אלה, שוב, זה כמובן רשימה חלקית, אבל אלה פגמים שונים לאורך הדרך. אנחנו מחלקים את זה, את הקבוצות האלה, אנחנו אחר כך מחלקים למה שנקרא NCFTR בכלל על הממברנה, ומינימום פאנקשן, כמעט לא עובד כלום. בקלאס אחד ושתיים, באמת שבקושי יש איזה משהו על הממברנה, הוא לא מצליח, שום דבר לא עולה, פעילות מינימלית, כמעט אפסית. הקבוצות האחרות, הקבוצה כזה 3, 4, 5, הם מה שאנחנו רואים פעילות שאריתית, כי יש קצת חלבון על הממברנה, אבל הפעילות שלו היא לא מספיק טובה, או לא מספיק מגיבה וכו'. החלוקה הזאת היא חשובה מבחינת התרופות. איך טיפלנו עד היום? מה עשינו ב-20-30 שנים האחרונות? אז ליכה יבשה, סמיכה, אז נותנים אינהלציות של מי מלח מרוכזים, זה ככה מרטיב את הליכה והופך אותה יותר קלה להוצאה, גם פולמוזיים שקצת ככה חותך את הלכלוך שיושב בתוך הליכה, עושים פיזיותרפיה נשימתית וגם פעילות גופנית, זה ממש ממש עוזר לפנות את ההפרשה, כשיש חיידקים שיושבים על הליכה הזאת, כשיש חיידקים, אנחנו נותנים אנטיביוטיקה, אפשר באינהלציה, סירופ, כדורים, אפשר דרך הברית בהחמרות, מחלת הלבלב, אם הלבלב פגוע ולא מפריש אנזימים, אנחנו נותנים קריאון, אם היכולת להפריש אינסולין נפגעת, אפשר לתת אינסולין, עצירות, נותנים מרקחי צואה, בטח לכל אחד מכם יש איזה מין סלסלה כזאת של כל התרופות שלוקחים ביום-יום, אבל בעצם זה הכל, זה כאילו לא באמת תיקן את הבעיה הבסיסית. התעלה, אף אחת מהתרופות כאן לא מתקנת את הבעיה, היא רק כזה מטפלת מסביב. הבעיה הבסיסית לא תוקנה. ואז פתאום, בינואר 2012, כמעט 10 שנים בדיוק, חברת ורטקס הודיעה על תרופה חדשה, קליידקו, איבה קפטור, הם אמרו שזו תרופה שמגבירה את הזרימה של הכלור דרך התעלה הפגומה, הם קראו לזה פוטנציאטר, נותן ככה פוטנציאל, נותן מגביר, נותן כוח לתעלה קצת להזרים חומר. הבעיה שהתרופה הזאת הייתה מתאימה לקבוצה מאוד קטנה של חולי CF, G551D, אתם זוכרים שם, זה קבוצה 3 כזאת, זה התאים לקבוצה מאוד קטנה של חולי CF, אבל זה עזר, אבל זה עזר. ואז פתאום, חברת ורטקס אחרי ככה 2-3 הודיעה על עוד תרופה, על עוד תרופה שנקראת אורקמבי, שמגבירה עוד יותר את זרימת הכלור דרך התעלה הפגומה, היא מכילה לא רק משהו שעושה פוטנציאטור שמגביר את הזרימה, אלא קורקטור, היא קצת עוזרת לתקן את הקיפול הלא תקין שיש לחלבון, ואז לוקחים גם מתקן קיפול וגם מגביר זרימה, וזה עובד יותר טוב, וזה כבר מתאים להרבה יותר חולי CF, לא רק למי שיש לו איזה בעיה קטנה למברנה למעלה, אלא גם כאלה שהקיפול לא כל כך טוב, כבר חלק מחולי המוטציות היותר שכיחות, כבר הרבה יותר אנשים, ועוד כמה חודשים, או אני יודע מה, שנה וקצת אחרי זה, ורטוקס הודיע על עוד תרופה, על סימדקו, שאני בטוח שלכם מכירים, שמגבירה עוד יותר, זה כבר באדום, כן, זה כבר עוד יותר. עוד יותר את זרימת הכלור דרך התעלה, שוב איזשהו קורקטור ופוטנציאטור קצת אחר, מתאים לעוד יותר חולי CF,
אני אראה לכם איך סינדקו עובדת. אז נגיד שזאת ממברנה של מישהו עם CF, שיש לך רק תעלה אחת פה, והיא לא כל כך פתוחה, לא זורם דרכה כלום, אז הרכיבים השונים בתרופת הסינדקו, רכיב אחד, הנה פתאום מעלה יותר תעלות, עוזר בטיפול ומעלה יותר תעלות, והרכיב השני גם מגביר את הזרימה, אפשר לראות שיותר יוני כלור יוצאים החוצה. אז זה מה שעושה התרופה המשולבת, הסינדקו. אפשר לראות כאן איזשהו גרף של שינוי בתפקודי ריאות, הציר הזה זה ציר ה-X, הוא ציר של שינוי ב-FEV1, וזה זמן. מטופלים שלקחו קליידקות, התרופה הראשונה, או סינדקו, ממש תוך שבוע, שבועיים, כבר הרגישו שיפור בתפקודי ריאות שלהם, שעלו ונשארו יציבים ויפים, כמובן, ובהשוואה גם לחולים שלא קיבלו, שקיבלו פלסבו, תרופת קדמת, שאצלהם לא היה שום שינוי. התרופות האלה שהזכרתי כרגע, כל הקליידקו והאורקמבי וסינדקו, זאת טבלה ישנה, היום הטבלות קצת יותר רחבות, אבל התרופות האלה לאט לאט התאימו ליותר ויותר ויותר, חברת ורטקס לאט לאט פיתחה או מצאה יותר מוטציות שמתאימות להם, הרבה פה מהמוטציות הן מאוד נדירות, אבל עדיין מספיק אנשים בודדים ולהגיד שזה עוזר, זה משנה להם את החיים. בישראל זה, משה מקודם הראה איזושהי טבלה על ככה, לדעתי זה היה על אירופה, ארצות הברית, משהו על אזורים יותר רחבים, זאת טבלה שהיא רק לגבי ישראל ונכונה ל-2019, שמראה שלאט לאט התרופות האלה התחילו להיות יותר פופולריות בקרב חולים בישראל, ואז אם יש לנו טיפול אחד, זאת אומרת תרופה אחת, נגיד איזה פוטנציאטור אחד, רק כמובן אני אגיד שזאת גבינה טבעונית וזה בשר סינתטי וזה כשר למהדרין וזה צולם ביום חול, כן? אז יש לנו תרופה אחת, אז עשו תרופה עם שתי תרופות, עם שני רכיבים בפנים, אז מה מתבקש שיגיע עכשיו? תרופה עם טריפל, עם שלוש תרופות בפנים, ובאמת ה-FDA פתאום, את ורטקס הודיעו, וה-FDA אישר ככה באוקטובר, בסוף 2019, תרופה breakthrough therapy לחולי CF, מאושר מגיל 12, זה הטריקפטה שבנוי כאן בצד שמאל למעלה, כתוב כבר משלושה רכיבים שונים, זו תרופה שמגבירה עוד יותר את זרימת הכלור, יש בה שתי תרופות מתקנות את הקיפול ותרופה אחת שפותחת את התעלה, מבחינתם זה כבר עכשיו או מבחינתנו זה כבר היה באמת שינוי, כי זה כבר התאים להרבה מאוד חולים, בעצם כל אדם בעולם שנושא את המוטציה, את הדלטה F508 ועוד כל מוטציה אחרת כבר יכול לקבל את זה, זה המון המון מטופלים עם CF שככה יכלו לקבל את זה, שוב זה מגיל 12, אבל יוני לאחרונה, לפני כמה חודשים, יוני 2021, כבר ה-FDA אישר לתת את הטריקפטה מגיל 6 עד 11, זה לא החיסוני קורונה מ-5 עד 11, כן, לא להתבלבל, טריקפטה מגיל 6 עד 11, כבר מגיל 6 אפשר לתת. והנה איזשהו מחקר שבוצע על הטריקפטה, על השינוי בתפקודי ריאות, הציר התחתון הוא ציר הזמן, זה השינוי ב-FEV1, אפשר לראות שכבר מהשבוע, שבועיים הראשונים שמקבלים את התרופה, תפקודי ריאות עולים ונשארים יציבים וטובים לאורך הזמן. הגרף הזה מראה רק ככה שינוי של 10%, זה דוקטור השינג מקודם הראה איזשהו גרף שהראה 15%, לי יש מטופל שעלה ב-30% ברגע שהוא התחיל להשתמש בטריקפטה, ואפילו יותר מזה. אז כל אחד מגיב קצת אחרת, זה כמובן ממוצע הגרף הזה. עוד דבר שאולי חלקכם מכירים, זה אחת הצורות שלנו למדוד בעצם איך התרופה עובדת, זה בעצם לעשות תבחין זהה, הרי אם התעלה עובדת, אם התרופה עובדת והתעלה עובדת, אז המלח בזהה ילך ויעלם, ובאמת זה מה שמראה הגרף הזה, שנגיד למטופל היה איזשהו ערך של תבחין זהה שאנחנו ידענו כבר מההבחנה שלו, כשהוא התחיל לקחת ריקפטה, התבחין הזהה ירד ב-50 יחידות, אפילו 60 יחידות, ממש לערך תקין, היו לנו חולים שהובחנו עם תבחין זהה של 190, 110, 120, ואחרי הטריקפטה ירדו ל-30, 20, אפילו 10, זאת אומרת, הטריקפטה מאוד מאוד עזרה לתפקוד התעלה, ותבחין הזהה ירד. אז מה קרה לאורך השנים האחרונות? אז פה מראים פה, אני כאן 1940 בערך, 45, שככה רק התחילו לתאר את המחלה, לאורך השנים, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל ה-CF בהתחלה תואר בכלל על מערכת העיכול, זה בכלל לא הייתה מחלה של הנשימה בהתחלה, זה היה מערכת העיכול, אז בהתחלה נתנו ככה אנזימים לעיכול, ולאורך השנים אמרו, טוב, יש גם קצת בעיה בריאות, ניתן קצת אינלציות,
וקצת אנטיביוטיקה, כי ראינו שיש סיידק סטפילוקוק בריאות, קצת סודומונס, והוספנו פולמוזיים, ועוד אינלציות של טוברמיצין, ואזיניל, ועוד קצת אנזימי, והאפטוניס, עוד, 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 והנה התרופות האלה, והגרף הזה גם, הוזכר מקודם, הגרף הזה של תוחלת החיים, כאן מבעים, וזה הרבה מעבר לזה היום, הגרף הזה כבר לא מעודכן, מלפני 5 שנים, תוחלת החיים הולכת ועולה מאוד, בזכות התרופות החדשות. זה קצת שונה בארץ ובעולם, בארצות הברית, באירופה, וגם הגילאים האלה ככה משתנים כל הזמן, אפשר לראות, בוא נדבר רק על ישראל כרגע, קליידקו ואורקמבי וסינדקו, התרופות הקצת, נקרא לזה, היותר ישנות, אם כי הן יחסית חדשות, אפשר מגיל 2 או 6 שנים, והאמת שגם עכשיו תיקפת מאושר מגיל 6 שנים, תרופה, נקרא לה, הכי חזקה שיש לנו, שמתאימה להרבה מאוד מטופלים, אבל זה לא הסוף, זאת אומרת, יש עוד תרופות חדשות בקנה, כאן זה כאילו השלב הפרקליני, וכל מיני פייזים שונים, שלבים שונים של מחקרים, ומתי זה הגיע למטופלים, יש נכון להיום עוד ועוד ועוד מחקרים שעובדים עליהם, של תרופות שמשפרות עוד יותר את תפקוד התעלה, וגם שיתאימו ליותר סוגי מוטציות. אגב, לא רק טיפול ב-CFTR, יש עוד קבוצות שונות, עוד תרופות שונות שעובדים נגד זיהומים, ולשפר את הפרשת הליכה, ואנטי דלקתי ומערכת העיכול, המערכת עובדת למצוא עוד ועוד פתרונות. אז מה העתיד? אז האמת שהעתיד כבר כאן, אנחנו, התרופה הזאת, התרופה בכלל, בכלל כל ה-CFTR מודולייטרס האלה, הם מבחינתנו איזושהי פנטזיה שהייתה בעבר, איזושהי תקווה שהייתה בעבר, אז היא כבר כאן, אנחנו הצלחנו לתקן או לשפר מאוד את התעלה הפגומה, והעתיד כבר כאן, תוחלת החיים עולה, איכות החיים עולה. כאן חשוב לי להגיד, כמובן, עתיד ורוד, אבל צריך לעבוד, בדיוק. אז כאן חשוב לי להגיד שהתרופות האלה, אדם שלוקח טריקפטה, זה לא זבנג וגמרנו ושלום ואני, אין לי כלום. עדיין יש CF, עדיין צריך לטפל ב-CF, התרופה הזאת תעשה את הכל קצת יותר קל, אבל עדיין צריך פיזיותרפיה, כמובן שעדיין צריך קריאון, אולי קצת המינונים ירדו, אבל עדיין צריך לעשות, צריך אנטיביוטיקות, הכל הוא דומה, אבל קצת יותר קל. וזהו, תודה רבה, אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם שהתרופות האלה, אני כמובן לא שייך לברטקס, הלוואי, כן, לא מבריח מזה כסף. מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם שהתרופות החדשות האלה הן באמת מבחינתנו פנטזיה שהתגשמה ושיפור נהדר באיכות החיים של חולי ה-CF, ואם למישהו יש שאלות, אז קדימה, אני כאן. מה קורה עם מושתלים? שאלה יפה, CF היא מחלה לא רק של הריאות, CF קיים גם בסינוסים וגם במערכת העיכול, אני חייב להגיד שאני לא מאוד יודע מה הפרוטוקולים המקובלים היום במושתלים, אבל אדם, אני שוב לא יודע, ואולי משה אם נמצא פה הוא יכול להגיד, יש היגיון מבחינתי, זה שהריאות כרגע קיבלת במרכאות ריאות בריאות, עדיין יש עוד אזורים אחרים בגוף שהתריקפטה יכולה לעזור להם, ואם אני יודע נכון, אז ממשיכים לתת אותה גם אחרי השתלה. אבל אני לא משוכנע בתשובה הזאת, ושוב, משה, אתה כאן, אם אתה יכול להגיד משהו, אז קדימה. כן, אני ניסיתי להגיב לזה מקודם. צריך לקחת בחשבון שני דברים. אחד, שכמו שאמרתי מקודם, בעיקר מה שאנחנו רואים עד עכשיו, התגובה הכי משמעותית בריאות, ומישהו מושתל ריאות, אין להם את השיפור הזה, אבל בנוסף יש כמובן כל מושתריות לוקחים כמה תרופות, הכי ידוע זה פרוגרף, ויש באיזושהי התנגשות עם טריקפטה, ולכן צריך להיות זהירים גם בעניין הזה, אבל אני חושב שאנחנו מקווים בהמשך שיהיה לנו יותר מידע על התגובה והשיפור בטריקפטה למערכת אחרות בגוף, שנוכל באמת לראות שיהיה מקום גם במושתלים לטיפולים בטריקפטו או במודולטורים אחרים שהם בקנה. יש פה שתי שאלות בצ'אט. מה לגבי שתי מוטציות שמסתיימות ב-X, בסטופ, והאם התרופות החדשות משפיעות גם על מערכת העיכול ועל הסינוסים? זהו, כבר ענה תוך כדי התשובה. על השאלה ששאלתי. מוטציות X, אם יש לך שתי מוטציות X,
כן. הטריקפטה עדיין לא עוזר, זאת מה שנקרא קלאס 1 מיוטיישן בעיקר, זה עדיין לא עובד, לזה יש מחקרים אחרים, כי שוב, הטריקפטה, כל הרכיבים השונים עוזרים לקפל איזשהו חלבון ולשלוח אותו למעלה, צריך לזכור שבמוטציות X אז בעצם לא נוצר אפילו חלבון, ולכן אין מה לעשות איתו, אין את מה לתקן ולקפל כמו שצריך. ואנחנו כן יודעים, מבחינת מערכת העיכול בסינוסים, אנחנו יודעים שחד משמעית זה עוזר ומשפר התחלואה של הסינוסים, וגם מערכת העיכול, אבל עדיין זה לא, התחלואה לא נעלמת, ועדיין דרוש, עדיין צריכים אנזימים, ועדיין יכול להיות דיוס, אבל הסיכוי שזה יקרה יותר נמוך. אני אשמח אם תספר קצת יותר ותעודד יותר אנשים, בכל זאת יותר ממשפט, להמשיך לטפל, ובסוגריים גם אני רוצה להגיד להרבה אנשים פה שאנחנו רואים שאנשים ממשיכים להשתפר גם אחרי שנה ולפעמים אחרי שנתיים, וממשיכים לעלות בתפקודי הריאות, ככה שאם עליתם מיידית מהתרופה ואומרים אוקיי אפשר להוריד מלא טיפולים, זה לא אומר שהגעתם למלוא הפוטנציאל שלכם, אז אני אשמח אם תיתן קצת בראש לאנשים שקצת מורידים יותר מדי את הרסן. א', אתה לגמרי צודק, זאת אומרת, התקופה, ואמרתי את זה, התקופה הזאת היא לא פתרון קסם ברמה של יש מחלה, אין מחלה, זה יש מצב הרבה יותר טוב, מחלה קיימת ודורשת המשך תחזוק, אבל באמת, אנחנו גם רואים את זה אצל המטופלים, הכל נהיה יותר קל. אם פעם היה צריך לעשות באמת מאמץ מאוד משמעותי בפיזיו כדי להוציא ליחה, היום, א', יש הרבה פחות ליחה, אתם חושבים שיש פחות ליחה, אבל יותר קל להוציא, יש הרבה פחות, זאת אומרת, אנשים מרגישים יותר טוב, אבל עדיין הפתולוגיה מאחורי הקלעים לא נעלמה, עדיין צריך לעשות פיזיו, עדיין יש חיידקים בריאות, וצריך לקחת אנטיביוטיקות, צריך לעשות אינלציות של מי מלח, זה כמו, נגיד, אדם שיש לו יתר לחץ דם, אז הוא לוקח כדור נגד לחץ דם. זה לא אומר שהלחץ דם הגבוה נעלם, הוא עכשיו יותר בשליטה, אבל עדיין צריך לשמור עליו, בוא נגיד ככה. אי אפשר לאכול ולעשות מה שרוצים, כל המלחים שרוצים. כנ"ל לגבי הרבה מחלות אחרות, התרופות עוזרות לנו להפוך את החיים ליותר, נקרא לזה, קלים ויותר טובים, אבל אי אפשר לוותר על הטיפול הכללי. היה לי מטופל שמאוד מאוד השתפר עם הטריקפטה ברגע שהוא התחיל, והוא קצת, אני מבין אותו, כן, לא אומר את זה כביקורת, והוא קצת עשה צעד אחורה, אמר טוב, זהו, הנה, יש לי תרופה, יש לי פתרון, וכמובן שברגע שהוא הפסיק לעשות פיזיו והפסיק לעשות זה, ברור שהתפקודי ריאות ירדו, וגם התחושה ירדה, התחושה הכללית הטובה קצת ירדה, חזר לפיזיו, חזר לפעילות והשתפר. זה מזכיר לי, ערב טוב, זה מזכיר לי אותנו ה-CFים בלי הטריקפטה ובלי שום דבר, אחרי אשפוז טוב, שאנחנו עולים ככה בתפקודים ופתאום מרגישים טוב, ואז אנחנו אומרים לעצמנו, וואלה, עשינו את שלנו כרגע, עכשיו אפשר להוריד רגל מהגז ולהוריד טיפה, וזאת טעות, שהיא מתבררת מהר מאוד, אז... צריך לזכור שלפעמים אתה מספר על החמרה, נגיד, שדורשת אשפוז, אז נגיד מטופל שככה יציב סביב תפקודי ריאות כזה 80, 85, ואז יש לו החמרה, יורד ל-70, 65 אפילו, מתאשפז, מקבל אנטיביוטיקה, טיפול מאוד אינטנסיבי, משתפר, הוא לא תמיד יחזור לאן שהוא היה, הוא לא תמיד יחזור ל-80, 85 שלו, הוא יחזור כבר ל-75-80, כי להחמרה משמעותית יש משמעות, היא עלולה להשאיר איזושהי הצטלקות שיש לה משמעות ארוכת טווח, ולכן זה לא חוכמה כל פעם לטפל ולהחמיר לטפל ואז להזניח עד הפעם הבאה, ממש לא. צריך להילחם, באמת מאמץ. מה שנקרא, לא להוריד רגל מהגז. ממש. כן. אני רק יכול לקנא בכל אלה שיש להם את הטריקפטה. אני מבין. כן. אבל תקשיב, אני למדתי על CF, אף אחד לא דמיין שזה יקרה, והנה, הופה, זה קורה, ויש תקווה לעוד תרופות ולעוד דברים. באמת יש צוותים קדימים בעולם שעובדים על מחקרים למוטציות X, למשל. אני מאמין שכמו שזה הגיע אלינו בהפתעה ועזר, יגיעו עוד דברים. בינתיים צריך לשמור על הגוף, צריך בינתיים לעשות כל מה שאפשר כדי להגיע בריא,
לתרופה שתגיע. ברור, זה בדיוק. ככל שתגיע במצב טוב יותר, התרופה תעזור יותר, והחיים יהיו יותר קלים, אין ספק. נכון. נכון, לגמרי צודק. אוקיי, תודה רבה לכולם.